וואו, איזה עלייה, אבל היה שווה. תראי איזה נוף, הכנרת ממש על כף היד, ושם ממול זה הר כנען, מדהים. ותראי, מתחתנו אלה השכונות של צפת. וואו, איזה נוף. מעניין מה זה כל גלי האבנים שמסביבנו. אלה השרידים של המצודה של צפת. את המצודה התחילו לבנות הצלבנים לפני 900 שנים. בלילה של ה10 במאי 1948 התחיל הקרב המכריע על צפת. כוחות הפלמ"ח הסתערו במקביל גם על המצודה וגם על המשטרה. פגזי הדוידקה הרעידו את העיר כולה ועוררו פחד נורא בקרב תושבי הערבים. הפגזה ארטילרית כבדה נחתה על המצודה, וכך יכלו הפלמ"חניקים לטפס על ההר התלול ולהתקרב לעמדות הערבים. הקרב היה קשה מאוד, אבל בזכות הנחישות של הלוחמים הצליחו לכבוש את ההר. גם במשטרה העירונית בתוך העיר היה קרב קשה שהסתיים בניצחון שלנו. ומה קרה עם הערבים? למחרת התכוננו הכוחות לקראת לחימה ברובע הערבי, אבל כשנכנסו אליו מצאו אותו ריק מאדם. כל האוכלוסייה הערבית יחד עם כוחות הצבא ברחו מהעיר. במלחמה על צפת נפלו 50 בנות ובנים, וכמו שאלתרמן כתב, הם היו מגש הכסף עליו הוגשה צפת היהודית למדינת ישראל.